לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים איתכם, שוב יגאל מיגאל סמטויס ויש לי משהו מגניב ביד שלא ציפיתי שרק לעשות לו סיקור, אבל במקרה הייתי בחנות מגניבה בעירות של פתח תקווה ביג צעצועים ומצאתי את הדבר הזה, וזה משהו שתמיד רציתי, זה בעצם הקרס של מאווי מהסרט מואנה, וזה קרס לא קטן ויש לו כל מיני פיצ'רים מגניבים, מחירו היה 100 שקלים, הוא לא קטן, ככה זה האריזה שלו, ככה זה נראה מואנה. בואו נוציא אותו מהאריזה, נראה איך הדבר הזה נראה. הדמקתי קצת את התאורה בשביל שתוכלו לראות את כל הפיצ'רים של הדבר המגניב הזה. אז אני חייב לציין שהקרס הזאת נראית פשוט נהדר. זה מאוד יפה, הפיסול הזה הוא מאוד אותנטי לסרט וכל הקשקושים החומים שיש עליה. זה נראה כמו סוג של עצם או שנהב או מה שזה לא יהיה, שזה ממש מגניב. והעטיפה היא כאילו משהו חום מלופף. אני משער שזה נורא מגניב, הצורה שלו היא מאוד יפה והוא גדול, זאת אומרת הוא לא... אני חושב שלידי הוא נראה קצת קטן יחסית כמו ליד מאווי, אבל ליד ילד זה יראה בול כפי שצריך. עכשיו הדבר הזה יש לו פיצ'רים, ואחד הפיצ'רים שלו בעצם זה ה-Try Me Mode, ויש פה כפתור, וכשאני לוחץ על זה תראו איזה יופי, זה נדלק ונחבא, אתם רואים? ממש חמוד. ואם אני שם אותו על און, אז כשאני מדליק את זה האפקטים הם קצת שונים, הם קצת יותר ארוכים. הנה פה למשל יש סוג של כמו ברק כזה, ואני מאוד אוהב שזה נדלק בשלבים ונחבא בשלבים. הנה עכשיו זה מעבב. רק מה שמפריע לטיפה זה התאורה הכחולה הזאת, חבל שהיא כחולה, זה אני חייב לציין, אבל חוץ מזה זה נראה ממש פגז. מעניין אם הדבר הזה גם עובד. אוקיי, אוקיי, אני לא משחק עם זה יותר, די, הדבר הזה הוא עובד יותר מדי טוב הייתי אומר. ועוד משהו שמדליקים אותו, אז הוא כבר קולט תנועה ולא צריך לחוץ כל פעם על כפתור בשביל שיעשה משהו. אז סך הכל, זוהי הקרס של מאווי והיא נראית פשוט פגז. כמו שאמרתי, 100 שקלים זה עלה לי בחנות ביג צעצועים ברוטשילד פתח תקווה. אז זהו חברים, אני מאוד מקווה שנהנתם מהדבר המגניב הזה שזה בעצם הקרס של מאווי. אם כן, בבקשה שימו לייק, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים וללחוץ על הפעמון בצורה כזאת כדי להיות מעודכנים בכל סיפור חדש שאני מוציא. כאן אתכם מיגאל ומאווי מיגאל סמטויס, תודה שהייתם איתי וניפגש בסיפור הבא. אולי באמת שווה לנסות שוב.